אחי מרן הרב עובדיה, מרן זכר צדיק קדוש לברכה, עד היום, אפילו אנשים שלא ראו אותו, שלא שמעו אותו, משתוקקים בערגה לדמות הגדולה הזו. אין, לא יכולים לעזוב את הדמות הזו, לא לעזוב את התורה שלו, את ההלכות שלו. כולם מרגישים הכרת הטוב ובצדק לדמות הענקית הזו שבזכותה אנחנו כאן, בזכותה אנחנו קיימים, בזכותה אנחנו שומרי תורה ומצוות. וזה לא משנה, אדם שכן ראה אותו, לא ראה אותו, ההשפעה של מרן הרב עובדיה היא חצתה גבולות, חצתה מגזרים, חצתה עולמות. אספר לכם, אני באחד מן הימים מסרתי שיעור בשכונת קטמון הירושלמית. זוג צרפתים, עולים חדשים, רצו לעשות שיעור תורה, הגעתי. ואז אני שומע שהאישה קוראת לבן שלה, עובדיה, עובדיה, עובדיה. קצת היה לי מעניין. המתנתי לסוף השיעור, ואז אמרתי לה, עובדיה, על שם מי? אמרתי, מה? על שם מרן, הרב עובדיה. עכשיו, אני ידעתי שהזוג הזה הם בעלי תשובה יחסית טריים. אז לא כל כך התחבר לי, עולים חדשים, בעלי תשובה, הרב עובדיה. היא אומרת לי, אני אגיד לך משהו, כבוד הרב, אני באמת לא הכרתי את הרב עובדיה, לא זכיתי. אנחנו היינו בצרפת שמרן הרב עובדיה השיב את נשמתו לבוראה. ההלוויה הענקית שלו שודרה בכל אמצעי התקשורת בארץ ובעולם. ואני ובעלי היינו זוג שלא שומרי תורה ומצוות, עומדים מול המסך ורואים הלוויה כזו ענקית, והתחלנו לשאול את עצמנו, מי זה? מי זה הבן אדם הזה? איזה מדינאי הוא היה? מצביא, רמטכ"ל? מה הוא היה בדיוק? איזו תרומה הוא הביא לעולם שכך מיליון מעריצים הלכו אחרי מיטתו? התחלנו להתעניין בדמות הזו, ואז פתאום קלטנו איזה אדם ענק היה, איזה עמוד האש שלפני המחנה. ואני אמרתי לבעלי, הייתי בהיריון באותה תקופה, ואמרתי לבעלי, אם בעזרת השם אנחנו נזכה והבן הזה יהיה בר קיימא, אנחנו נקרא לו עובדיה יוסף על שמו של הרב. וכך היה. אחרי כמה חודשים ילדה בן, קרא לו עובדיה יוסף. עצם המעמד הזה עשה להם משהו, והם התחילו אז לאט לאט לחקור ולדרוש, ועד שהגיעו למעמדם היום כיהודים שומרי תורה ומצוות. תראו כמה ההשפעה של מרן גם אחרי 120, ההלוויה הענקית הזו, כמה נשמות היא קרבה. אולי זה ההסבר מה שכתוב בגמרא, שמי שהיה בהלוויה של רבנו הקדוש מזומן לחיי העולם הבא. אז כפשוטו הכוונה שמי שזכה לכבד את רבנו אחרי 120 שלו, אז הוא זוכה לעולם הבא. אבל יש פה גם, אני חושב, עוד משהו. מי שהיה בהלוויה של מרן הרב עובדיה, זכה להכיר את מי שאמר והיה העולם, וממילא בכוח זה, התורה והמצוות, הוא זוכה לעולם הבא, להיות בן העולם הבא, מאדם חומרי, רחוק מיהדות, זוכים להיות יהודים שומרי תורה ומצוות. זכותו של מרן תגן עלינו ועליכם ועל כל ישראל, אמן.